כולם מכירים מאז יוון העתיקה את המושג הזה דמוקרטיה. דמוס וקרטיה, שלטון העם, העם כולו ממש בפועל היה בא ומחליט את כל ההחלטות שנוגעות אליו. שמה יפה, נכון? החלטה של הרוב. גם עוד תיאוריה נוספת שהגיעה לידי ביטוי בזמן מלחמת העולם השנייה, אבל בקרל מרקס וכל אלה, העניין של הקומוניזם והחלוקה השווה בין כולם, שכל אחד יקבל את חלקו השווה, לכולם מגיע, אין יותר ופחות, כמה מדינת רוסיה שדגלה בכך. התוצאות אנחנו יודעים אותן, מי שורנו, כמה מיליונים מתו, כמה מיליונים הוגלו לסיביר, שוויון שם מעולם לא היה, אולי שוויון לרוב העם היה, כולם היו עניים, עומדים בתור ומחכים למנת לחם שלהם, והייתה איזה אליטה שלה מגיעה הכל. רצו, אבל לא יצא, מה לעשות? 70 שנה היו סגורים על מסגר ובריח, ולא יצא מזה שום דבר. מחשבות טובות, אבל לא יוצא מהם תוצאות טובות. גם הדמוקרטיה, אם חשבנו ששם נוליד שוויון, לא, זה מצב של אין ברירה. כשרוב מחליט, תמיד יש מיעוט שההחלטה הזאת לא תסכים לרצונות שלו. זאת אומרת, הם לא יסכימו לזה והחלטה לא תהיה מתאימה להם. תמיד זה לא מתאים, כשמחלטים על פי רוב, לחלק מסוים זה לא מתאים. ופעם זה לכאן, ופעם זה לכאן. פעם זה לחלק הזה מהאוכלוסייה, בגלל שמדובר על חוק בסוג מסוים, חוק סוציאלי, אז לא יתאים לאלה שהם קשי יום, ושהם מיסים גבוהים שלא יסכימו, לא יתאימו לעשירים, וכל פעם זה לא יתאים למגזר אחר. זה טבעה של הדמוקרטיה. מחליטים מחלטות ברוב. נוצרות שם כמה בעיות, כי לפעמים זה נכנס גם ממש לחייו הפרטיים של האדם, ואז דורשים חוקה שתגן על הזכויות הפרטיות של האדם. שוויון, בוודאי שאין לנו שם. דמוקרטיה היא לא מביאה שוויון, זה נשמע כאילו יש שוויון. מביאים חוקים שיש שוויון בין גזעים שונים, שלא יבדלי דת, גזע או מין, שאותו דבר, אותם חובות ואותם זכויות ואותם אפשרויות יהיו גם לזכר, לנקבה, לדתות שונות, לכל. בפועל זה לא בהכרח מתקיים. לפעמים החוק מגדיר את ההגדרה, אבל בפועל לא תמיד זה בא לידי ביטוי. תלוי מי נמצא, מי זה השר, מי זו המפלגה השלטת, וכל אחד נותן לאנשי שלומו את מה שצריך. למרות שיכול להיות שיש בצעות לפעמים שהם גם משתדלים בעבור אחרים. אבל שוויון לא בהכרח יש. זאת אומרת, לא תמיד זה שווה. החוקים מנסים לייצר את זה כל הזמן, לאזן את המערכות, לא תמיד זה קיים, הדבר הזה. יש לדוגמה מצב של עצמאים שעכשיו עושים להם חוק שיהיה להם אבטלה, מה שלא היה להם לפני כן, והם משלמים הכל. לעומת זאת הסחירים כן מקבלים אבטלה לפי קריטריונים מסוימים. שוב, שווה או לא שווה, אלה משלמים ואלה משלמים. החוק מייצר כל מיני דברים. הבאנו דוגמאות לעניין הזה של שוויון. כמובן שהדברים הם בולטים יותר כשזה מגיע לדת. תמיד כשזה מגיע לדת, שם הכל נראה פתאום קיצוני. יש מושג שנקרא כפייה דתית. אתם כופים עלינו, כפייה דתית. השאלה זה עניין של הגדרה וזווית הראייה. מה זה כפייה דתית? אתם לא מאפשרים לנו לנסוע ברחוב הזה. אנחנו רשאים, זכותנו לנסוע ברחוב הזה. לא הבנתי. והם זכותם שיהיה להם שקט ברחוב הזה. אז מה קובע? אתם עושים להם רעש ברחוב ביום שבת, זה לא כפייה חילונית. וזה שהם לא רוצים שיסעו ברחוב שלהם ביום שבת, אז זה כפייה דתית. אין שוויון. אתם רואים, זה רק עניין של זווית של הסתכלות. איך אתם מסתכל על זה? מה פתאום שיהיו חופים נפרדים לדתיים? אתה לא יכול להגביל אישה או גבר לאן להיכנס? הכל פתוח. קשור להשקפה של דת ומדינה כמובן, שנדבר על זה בנפרד. למה לא? תכבד את הרצונות שלי. תן לי את הפינה שלי, לפי הדת שאני מקיים אותה, לפי השקפת עולמי, למה אתה כופה עליי את החילוניות שלך? לא, אתה כופה עליי את הדתיות שלך, אני רוצה להידחף לך לתוך החוף שלך.
אתה לא תהיה לבד, אבל אני לא אדחף לחוף שלך. מה לעשות? העניין זה עניין של ראייה, איך שרוצים להגדיר את זה, ואתם תראו אותם שרמומות הדיבורים בגרונם של אלה שרוצים להגדיר בנאצלות כמה חופש הוא דבר חשוב, חופש הביטוי. כשמדברים על דת, חופש הביטוי הכל מותר להשתלח לפעמים כמעט בלי גבול. אם תדבר על דברים קודשים, תדבר על צבא, שזכים קודש, ארכם קודש, תבוא לפרק שם את הגורמים, לראות שלא הכל שם עובד כמו שצריך. תדבר על ערכים נוספים שמקובלים. איך אתה מעז לדבר דברים כאלה? חופש הדיבור הוא לא בכל מקום. אם אדם ייתן ביקורת על מערכת המשפט, זה לא ביקורת, זו אנרכיה. איך אתה מעז לבקר? מעז לבקר את בתי המשפט, שם הכל מושלם. אין אפס, אין פרץ ואין יוצאת ואין צווחה ברחובותינו. הכל מושלם. אסור לבקר את זה, כי אתה יוצר אנרכיה, אי סדר במדינה, לא יאמינו בבתי המשפט. אבל לא הבנתי, אז איפה השתיקה ואיפה הדיבור? איפה הזכות לשתוק ואיפה הזכות לדבר? האם זה מחולק? לפי מה זה מחולק? צריך לדעת שהדברים הם מאוד מאוד יחסיים. לא שבאתי עכשיו להגיד מה נכון ומה לא נכון, רק להראות את זוויות הראייה, איך אפשר לראות כל דבר מזווית אחרת. האמת שבשורה התחתונה, אנחנו עם אחד צריכים לדעת להסתדר, גם באי הסכמה, למצוא דרך להסתדר, שאלה ואלה יוותרו, כל אחד ימצא את הדרך הנכונה. אפשר לעשות את זה, הכל אפשרי לעשות, אי אפשר לקפות אחד על השני. מצד שני, גם אי אפשר לגרום לי לקבל מישהו אחר בכוח, או למנוע ממני או ממישהו אחר בכוח. אספר סיפור קטן שישפוך אור על הדברים. שמעתי אותו מאיר חדד, שמשברו וחייהו. אספר סיפור נחמד על איזה רב שהגיע לאיזה מושב, ויישוב, לא משנה איך נקרא על זה, וראה שאין שם מי יודע מה, הכל שם, כל העזובה הרוחנית, החליט לעשות, להקים בית כנסת והכל. שמעו אנשים שהוא רוצה להקים בית כנסת, אני צוחק, אני מכיר כבר דברים כאלה, מה להקים בית כנסת? מה פתאום? התנגדות, כולם מתנגדים, לא רוצים שתקים בית כנסת. מה קרה? אומר להם, מה? אומר להם, מה? סך הכל תפילה, מנחה וערבית. כן, מנחה וערבית, אחר כך שחרית, אחר כך חגים, אחר כך תקיעת שופר, אחר כך סליחות, ובר מצוות, אבלויות, כל מיני זה. אתה תפריע לנו, אין לנו מנוחה, לא היה לנו שקט, לא היה לנו שום דבר. איך זה? מה פתאום? אתה תפריע לנו. אומר למה, אבל זה דבר אלמנטר, למה שאני לא יכול לעשות את זה? ויכוחים, בקיצור, הגיעו לבתי המשפט, שהגיעו לבית המשפט, אומר להם השופט, חבר'ה יקרים, יש פה זה עניין שאתם צריכים להסתדר, צאו החוצה, תעשו פשרה ביניכם, תמצאו לפי שאני אצטרך להחליט בדרך כזו או אחרת מה הזכויות אומרות ומה אפשר ומה ניתן ומה לא ניתן. טוב, צריכים להגיע לפשרה. יושבים מדברים ביניהם בחוץ, הרב ואלה שמתנגדים להקמת בית הכנסת, ואז הוא אומר להם, הרב, יש לי הצעה בשבילכם. הוא אומר לו, מה הצעה? הוא אומר, תראו, בואו נעשה שני דברים. נעשה שלא יהיו כלבים בכלל ביישוב, ולא יהיה בית הכנסת. מה אתם אומרים? לא מדבר שלא יהיה כלבים, שם כל אחד יש לו כלב או שני כלבים שם בחצרות שלהם. זה דבר שמקובל. מה הקשר בין הכלבים לבית הכנסת? תראו, אתם מחזקים כלבים, הכלבים נובחים, הם מפרעים, הילדים שלי חוששים ללכת בחוץ, עוד כל מיני עניינים, ולפעמים זה בלי מחסום, עוד נדבר על הדברים האלה, כן? והם עושים רעש מדי פעם, ואני חושש ללכת, ולפעמים יש ריחות בחוץ, לפעמים אני רואה איזה צועה שלא שמתם לב לב, זה לא נעים. לא יהיו כלבים, לא יהיו בית כנסת, אבל מה פתאום? מה לא, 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 תבנה בית כנסת, מה אין דבר כזה בלי כלבים? תבנה בית כנסת והכלבים נשארים. הכל נשאר. אמר להם, בסדר, אבל רק שתדעו לכם, אמר להם, בית הכנסת הזה ייבנה, אבל לא על הזכות שלכם, ייבנה בזכות הכלבים. יש פה הרבה מוסר סקל, במיוחד השורה האחרונה, הדחן יכולים להרחיק לכת שרוצים להתנגד או ליצור מצב של חוסר שוויון וחוסר הבנה או קושי בלסבול אחד את השני. לסבול זה בכל המובנים, בחרתי במילה הזאת,
כזה לסבול, זה ממש לסבול. לסבול זה לשאת את זה, ולסבול גם שאתה לא מסכים לזה. כל אחד יכול לתפוס את הפינה שלו, להימנע ממה שהוא יכול להימנע, שזה הבחירה שלו. ויש דברים שאין ברירה, אם אתה חייב ללכת לסופר ולקנות תרופה, אז אם יש לך סופר שהוא טוב, הוא סטרילי מבחינה רוחנית, מה טוב? אם לא, זה מה שיש. תסבול, תיכנס, לא יסגרו אותו בשבילך, או מישהו ישנה בשבילך, אלא אם כן תפתח משהו ייחודי, איזה, או משלוחים מיוחדים. אבל זה הרעיון, וסיכנו אותו במשל הזה, שאומר לנו הכל, על נקודת השוויון. צריך לדעת להסתדר, להסתדר. אין שוויון, אין שוויון. אין שוויון. כל הסיפורים של הכפייה, זה סיפור אלף לילה ולילה, הכפייה היא דו צדדית, כביכול כפייה. כי זה מציאות, יש כזה ויש כזה, זה מציאות. הכפייה היא דו צדדית, והיא קיימת בהמון דברים, בהמון אישורים שאני מדבר עליהם, וצריך לדעת, להסתדר עם זה, גם כשלא הכל מתאים לנו. לא קרה כלום.